שלום לכולם, ויקטוריה מפאות וויבמאסטר. היום אני רוצה להדגים לכם כיצד משתמשים בהאקל. ההאקל הוא משטח עם סיכות מאוד מאוד גבוהות ומסוכנות, שאנחנו מנצלים אותו, משתמשים בו בשביל להרבב שיער. יש לו גם שימושים נוספים, אבל היום אני רוצה להדגים לכם כיצד משתמשים בהאקל בשביל להרבב שיער, להרבב צבעים. בראש שלנו יש, השיער שלנו מורכב מהרבה מאוד צבעים, למרות שזה נראה כגוון אחד, אבל כשבודקים פנימה, אז רואים שיש הרבה צבעים. בפאות אנחנו גם רוצים לתת מראה טבעי, ולכן אנחנו משתמשים בכמה צבעים, לפעמים עד 5 צבעים, בשביל לתת מראה יפה. אם אנחנו רוצים את זה כגוונים, אז אנחנו עושים את זה בטרסים, טרס בהיר, טרס כהה, אבל אם אנחנו רוצים משהו אחיד יותר, אנחנו חייבים להרבב צבעים שונים ביחד. אני חשוב לי לציין שהשיער חייב להיות באורך זהה, הוא כבר חייב להיות מיושר, אחרת הוא ילך לאיבוד, השיערות הקצרות יותר ילכו לאיבוד וישארו על הסיכות. שתי גונים יפהפיים, בצורה אחידה. למזלי גם לא הגעתי יותר מדי שיער, שצריך קצת לסדר את האורחים. ככה משתמשים בהאקל.